כמלו, הסמל של ערד. אני חושב שאנשים נוטים להמעיט בערכה של ערד. איזו תחנת רענון בדרך לים המלח. יש לערד דווקא הרבה מה להציע. Провод, куда идет вот этот провод? Нет, нет, вот этот справа. Правая рука твоя, это левая. Правее, правее, да. פה אנחנו מתקרבים למתפאה שתלות. לפעמים אני מעשן פה סיגריה באמצע היום. מלס. רוב האמנים. המנוע הישן. סבא רבא שלי היה יושב פה ומסתכל. אחי? שנתחיל מיעקב מדבר? מה זה? זה המנוע? לא נראה לי היינו פה. עכשיו זה נראה לי בתי ספר. ידעת שההורים הרהיב מנערד? רגע לפני שהוא נולד הם עברו למגדל העמק. תחשוב שערד יכלה להיות מגדל העמק. לא צריך להיות פלש גדול כדי לדעת שבמקום הזה יש המון שאלות, המון דברים לא פתורים. הנקודה הספציפית הזאת היא ברדיוס של 2.5 קילומטר סביבנו, יש ריכוז עיר השוכנת על גבעה לא יכולה להיות חבויה. תכלס.